חדשות בשבילך שוב. תשמעי את הקול הזה כל דקה ביממה הקרובה, ואם אני רוצה לדבר, אני אדבר. חרש השיתוק בפה. בוא נחליט שלא משתמשים באות היי עד מחר, בסדר? משחק. ומדברים רק קדימה. לא אחד אל השני, קדימה. אני לשם, אתה לשם. מצחיק, מצחיק מאוד. בסדר. מה אני אעשה? לא הספקתי צחצח שיניים הבוקר. מברשת בבית השני. ממה, ישנת פה? כן. שם. ולידיעתך דווקא ישנתי היטב. ובאיזה מיטה בדיוק ישנת את ההיטב הזה שלך? המיטה שלך.